ערב טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו רואים ששומעים, בסדר? אנחנו נמצאים בתקופת בין הזמנים. בין הזמנים זה החופשה הקצרה שיש לבחורי הישיבות. עכשיו לא היה כל כך חופשה קצרה עם כל הקורונה, אז היו בקפסולות, היו חלק בבית, אבל תקופה הזאת יוצאים הרבה אנשים לטיולים. נוסעים לצפון, נוסעים לדרום. תזכיר אולי נקודה או שניים שכדאי לשים לב אליה. הגמרא אומרת במסכת חולין בדף יוד, חמירה סכנתא מאיסורא. אם נשאל את עצמנו מה יותר חמור ממה, סכנה או איסור, מה הכוונה? איסור זה, כבוד הרב, האם מותר לעשות את זה או אסור לעשות את זה? הדבר הזה מותר על פי הלכה או אסור לפי הלכה? בהלכות שבת, באיסור והיתר, לא משנה, בהלכות יום טוב. אז נגיד שאסור או מותר. יש דבר שנקרא סכנה. על פי חז"ל, סכנה זה דבר יותר חמור מאיסור. מותר לעשות את זה או אסור לעשות את זה בדבר שיש בו סכנה, שם אנחנו מתייחסים לדבר אחרת. אפילו שזה ספק, ספק סכנה, חמור יותר מאיסור ודאי. גם אם נאמר באיסור והיתר אסור, שזה ודאי אסור, ספק סכנה שיש 50% שזה מותר, זה יותר חמור מוודאי סכנה, מ-100% סליחה, של איסור. למה חמירא סכנתא מאיסורא? שאדם מכניס עצמו במקום סכנה, קודם כל עובר על איסור, שאסור להיכנס במקום סכנה, כמו שהגמרא אומרת, אסור לאדם להיכנס במקום סכנה ויאמר שמא עושים לי נס, שאולי לא יעשו לו נס, וגם אם יעשו לו נס, מנקין לו מזכויותיו. יפה מאוד. מה זה מנקין לו? רש"י אומר, ממעטין לו מזכויותיו. יכול להיות שיש לו זכויות, ברגע שהוא נכנס למקום סכנה, הוא צריך להפעיל כוחות שמימיים, בדרך ניסית, בדרך על-טבעית, שיצילו אותו. מי אתה שיעשו את זה בשבילך? אם יעשו את זה, לא ודאי שיעשו את זה, אבל גם אם יעשו את זה, תדע שיורידו לך מהזכויות. אז אל תכניס את עצמך למקום סכנה. כל דבר שיש בו סכנה, כל מקום שיש בו סכנה, אסור לאדם להתקרב אליו. אדם מגיע לאיזשהו חוף, לא מוכרז, אין שם מציל. יש שם שלט, הרחצה אסורה. אין להיכנס למים. מה אנשים אומרים? אז מה, אני רק נכנס, שוחק כמה 10 דקות, קצת מתרענן במים ואני יוצא. 10 דקות האלה יכולים לעלות לך בחייך. חס ושלום. וכמה פעמים שמענו סיפורים, וכמה לצערנו הרב שמענו אסונות שקרו, בגלל אותם 10 דקות, 5 דקות של רגע להצטנן במים. וגם במים מוכרזים, במקום שיש מציל יש סכנה. אז על אחת כמה וכמה במקום שאין מציל. אז אדם צריך מאוד מאוד להיזהר, לא להיכנס במקום סכנה. בסימן קט"ז ביורה דעה, מרן השולחן ערוך מביא את ההלכה הזאת שהזכרתי מקודם, שאדם צריך להיזהר לא להיכנס למקום סכנה. הרמה מוסיף את מה שהזכרתי מקודם, שספק סכנה חמור מוודאי איסור, וכי חמירא סכנתא מאיסורא. כדי להמחיש את זה קצת, אתן לכם איזה משל ככה להבין את זה, להמחיש את זה קצת. אם נתאר לעצמנו, מכינים לך קוסטה, כן? מכינים למישהו קוסטה. אומרים לו, תשמע, היה כפית ששמו את הסוכר מקודם בקוסטה, יש כאלה אוהבים הרבה סוכר. שים, כמה? שים איזה 4-5 כפיות סוכר. וואו, זה גם סכנתא. זה גם חמירא סכנתא מאיסורא. אומר, הכפית הזאת לפני כן, הוא אומר, מישהו הביא אותה עכשיו פה מבחוץ, ערבבו שמה איזשהו חומר רעיל. על עכברים. נגיד, סיפור קצת זה. ונראה לי שזה, נראה לי, לא בטוח, זה הכפית הזאת. יש פה כמה כפיות. יש פה כמה כפיות, מי אמר שזה הכפית? יכול להיות שזה הכפית הזאת. והוא לקח את הכפית הזאת והרבה בה את הסוכר בתוך הקוסטה הזה. אדם בר דעת, ישתה את הקוסטה הזה? למה לא? יש פה ספק ספקה. ספק אם זה הכפית הזאת. ואם תרצה לומר שזה לא הכפית הזאת, אז אולי זה לא הכפית הזאת. ואם תרצה לומר שזה הכפית הזאת, אולי זה בטל ברוב. רגע, תכף נגיע. מיכאל, אתה שואל שאלה טובה, יפה מאוד. מה אתם אומרים? לא ייקח סיכון, למה? מה, אני אקח סיכון על החיים שלי? אפילו הכי קטן,
סיכון הכי קטן, אני לא אקח. מה אכפת לך? אבל זה רק אולי. וספק, ועוד ספק ספקה. אני לא לוקח ספקות, לא לוקח ריזיקה, לא לוקח סיכונים על החיים שלי. ואפילו יהיה טיפה של טיפה, קורטוב של קורטוב של רעל, אני לא אקח סיכון, אכניס את זה לגוף שלי. מה פתאום? אנחנו מציינים גם בתקופה, תקופת מגפת הקורונה. זה גם חמירה סכנתא מאיסורא. לא כמו אותם טיפשים שמדברים, אומרים אין קורונה, זה המצאות, זה כל מיני שטויות. רבותיי, מה אין קורונה? אנחנו חולים בקורונה. מה זה אין קורונה? אנחנו הרגשנו מה זה קורונה. עד עכשיו אני מרגיש מה זה קורונה. היום היה לי שאלה בכלל אם לבוא לשיעור. לא יכולתי לזוז מהחולשה שהייתה לי. אבל כל כך אני אוהב אתכם, זיכוי רבים. כל כך אוהב את המקום, באתי לשיעור. שיעור תורה, זיכוי רבים. אתם יודעים כמה אנשים חלשים לא יכולים לזוז מהקורונה? אין קורונה? תגיד לי, אתם נורמלים? אדם צריך לשמור על עצמו, אדם צריך להיזהר. כל מה שאומרים מהנחיות משרד הבריאות, זה הכל אמת למיטה. מה זה, זה הרב לא אמר. מה זה קשור אם הרב אמר או לא אמר? אם התורה מסכימה לזה, ומשרד הבריאות אומר שזו ההנחיה להציל חיים, צריך לשמור לזה. והרבנים כן מסכימים לזה. מה השאלה בכלל? שמירת מרחק, מסכה, כל מה שצריך. אני עכשיו לא נמצא עם מסכה, כיוון שאני מדבר ברבים ואתם רחוקים ממני. כדי שתבינו אותי, אז אני מדבר בלי מסכה. אבל לא לבר, כי בן אדם צריך לשמור על עצמו. אסור לזלזל, לא, אני אלך להתפלל, אני אלך לזל, לאיפה שיש אנשים. אסור, אדם צריך לשמור על עצמו. הספק הכי קטן, חמירא סכנתא מאיסורא. הפרי מגדים כותב בסימן ד' בהלכות נטילת ידיים, שלא עושים ספק ספקה בדבר של סכנה. למה? הוא אומר, מה יעזור כאן ספק ספקה? הוא אומר, סברה, יש פה סכנה. ספק 50%. עוד ספק, 25%. נו, מה זה יעזור? יש פה 25% של סכנה. כן, 50% זה זה. הוא אומר, אין ספק ספקה בדבר של סכנה. והפוסקים מסכימים עם זה. שלמה קלוגר גם כותב ככה. יש לו שוט, קינת סופרים. אומר שלמה קלוגר, ספק ספקה במקום סכנה, לא עבדינן. אבל מרן, רבנו הגדול, רבנו עובדיה יוסף, אומר שיש מקרים שספק ספקה במקום סכנה, כן אומרים. הוא חולק על הפרי מגדים? לא. הוא אומר שתלוי באיזה סכנה מדובר. יש סכנה טבעית וסכנה סגולית. יש דבר שהוא סגולי. זה לא דבר שהוא טבעי, כמו שציירתי לכם מקודם. ספק יש רעל בקוסטה. זה טבע. יש פה רעל, יכול להיות שהוא בתוך הקוסטה. ספק ספקה בדבר כזה לא עושים. כי ספק ספקה בדבר טבעי, בטבע. אולי יש פה באמת רעל, אולי כן, אולי לא, אולי כן. לא, לא עושים ספק ספקה. כמה שתרבה ספקות לא יעזור כלום. אבל ספק ספקה סגולי, בדבר שהוא סגולתי, שהוא לא מפורש, זאת אומרת, זה לא דבר שהוא בטבע, הוא נמצא פה או לא, זה דבר סגולי. אמנם חזל אמרו אותו, אבל חזל דיברו על דבר שהוא, הכוח שלו הוא מכוח דבר רוחני, דבר סגולי. בספק ספקה, בדבר סגולי, כן עושים. יש לזה כמה וכמה דוגמאות בהלכה. כשאנחנו מדברים על לאכול אוכל שיש בו רעל, ספק רעל, או כשאנחנו מדברים על להיכנס למקום שיש חולה מאומת בקורונה, זה דבר שהוא בטבע, דבר טבעי, יודעים שהוא חולה קורונה, יודעים שיש פה רעל. אז לא שייך להגיד, אולי הוא כן, אולי הוא לא, אולי הוא לא ידביק אותי, אולי זה לא עובר דרך הפה, אולי זה נכנס דרך האף, אולי דווקא דרך במגע יד, אולי, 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 אולי. כל האוליים האלה לא יעזרו כלום. למה? כי יש פה דבר שהוא בטבע. יש ספקות וספקי ספקות שקשורות לדבר שהוא רוחני, סגולי, כמו לדוגמה, דבר שעבר עליו הלילה. מה שהרב מביא ביבי עומר בכמה מקומות, יש ביבי עומר חלק א', ביורה דעה, סימן ת' וי'. שם יש לרב תשובה על דבר שהיה מתחת למיטה שאדם ישן בה. כולם יודעים שהגמרא אומרת בפסחים קי"ב עמוד ב' שאסור לאכול אוכלין ומשקין שהיו תחת המיטה שאדם ישן עליה. הגמרא אומרת אוכלין ומשקין אפילו מחופים בכלי ברזל אסור לאוכלם. שהיו מתחת למיטה, שהיו מתחת למיטה אסור לאוכלם. שם הרב דן, מה יהיה הדין אם תינוק ישן בעגלה או על מיטה ומתחת למיטה, מתחת לעגלה היה אוכל. היה מטרנה, היה פרי, היה משהו, לא משנה מה. אז הרב שם עושה כמה ספקות. ספק דווקא שנת לילה ולא שנת יום. ספק אולי רוח רעה אין היום. כמו הרמב״ם, הרמב״ם כותב שאין להם רוח רעה. גם התוספות ביומה עין זין, ככה כותב. גם רב שלמה לוריה בפרק כל הבשר.
מסכת חולין פרק שמיני, גם כותב ככה. הגאון זבחי צדק, גם כותב ככה. יש כמה אחרונים שכתבו שאין להם רוח רע. והרב... תקופה זה גם סגולי, נכון. רק אנחנו צריכים לבנות ספק ספקה, כדי להתיר את זה. פה יש כמה ספקות. ספק שנת לילה, דווקא, ולא שנת יום. שם המעשה שהיה באבי העומר זה בשנת יום. וספק דווקא ב... ספק אין רוח רע. ספק נוסף, אולי דווקא באדם גדול, שהוא חייב במצוות. אז שורה רוח רע. אבל קטן, לא שורה בו רוח רע. ראיה לדבר, הרב מביא דברי אור החיים הקדוש. תראו איך הרב מפלפל בכל התורה כולה. ספר אור החיים הקדוש על התורה, פרשת חוקת, אור החיים כותב, זאת חוקת התורה. שואל אור החיים, למה לא כתוב זאת חוקת הפרה? הרי מה מדובר שם? על פרה אדומה, למה כתוב זאת חוקת התורה? אור החיים שם בונה יסוד גדול והוא אומר שכל הנושא של פרה אדומה זה טומאה וטהרה. טומאה וטהרה מתי התחילה? מתי שקיבלנו את התורה. לפני קבלת התורה לא היה מושגים של טומאה וטהרה. אומר אור החיים הקדוש, כשאדם מקיים מצוות ולומד תורה, אז מתחיל הכוח הנגדי, כוח הטומאה, סתרחה, לפעול כנגדו. אבל כשאדם הוא לא שייך בתורה ובמצוות, אז הכוח של הטומאה לא שורה עליו. לא יכול להשפיע עליו כל כך. למה הדבר דומה? אומר אור החיים הקדוש, לאיזה קערה, איזה כוס, שיש בו דבש, וקערה שיש בה אשפה. אומר אור החיים הקדוש, לאיפה הזבובים ילכו יותר? איפה שיש אשפה, לא לדבש. אומר, התורה מתוקים מדבש ונופת סופי. לא עלינו שאדם נפטר לבית עולמו, אז הדבש, התורה שהוא ספג בעולם הזה, באים החיצוניים לנוק ממנו. כן? ההשפעה זה דבר שהוא חוץ מכבודכם הוא מריח לא טוב. אז אומר אור החיים הקדוש, הם יתפסו בו יותר. סליחה, אור החיים הקדוש אומר הפוך, סליחה. אור החיים הקדוש מדמה את זה לזאת התורה, אדם כי ימות באוהל, הפסוק, אז אומר הפוך. יבואו הדבורים לדבש, הדבורים. אני מתקן. הדבורים יבואו לדבש ולא להשפעה. אומר אור החיים הקדוש, אדם שנפטר לו עלינו 15 שנה, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. מי זה אדם? אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם, קוראים אדם, יבוא מוצא מחלף. אז אומר, יבואו אליו ולא יבואו לגוי. לכן הגמרא אומרת באמת, שגוי לא מתמת ומתואל. אומר אור החיים הקדוש, למה? למה גוי לא מתמת ומתואל? הרי בצלם אלוקים ברא את האדם. אומר, זה מה שאמרנו. הוא לא שייך בתורה במצוות. אם הוא לא שייך בתורה במצוות, אין כנגדו כוח של טומאה. הכל שם זה סתרא אחרא. מחלוקת בגמרא, תנא קמא ורבי שמעון, אבל הלכה כמו חכמים, לא כמו רבי שמעון. וככה נפסק בשולחן ערוך, בסימן שיניים ב' ביורה דעה. תשובת הרשב"א, חלק א' סימן קופצה דק דלת, דברים פשוטים. אז ממילא, איפה ששייך קדושה, שם שייך טומאה. תינוק, כוונה עד גיל 13, הוא לא חי בתורה במצוות. אז אולי לא שייך כנגדו טומאה. אז הרב עושה כמה ספקי ספקות. שואל הרב, ספק ספקה, מקום סכנה, לא עושים. פרי מגדים סימן דלת ועוד. אומר לו, פרי מגדים דיבר על ספק ספקה בדבר טבעי. בספק, בסכנה טבעית. אבל בסכנה סגולית, כמו פה, זה רוח רעה ששורה על מתחת למיטה, על אדם שישן במיטה, על האוכלים וכל זה, אז זה כמה וכמה וכמה ספקות בדבר סגולי, בדבר רוחני. בזה כן עושים ספק ספקה, והרב מביא ראיה לזה מתשובת הרדב"ז. רבנו דוד בן זמרה זה 500 שנה אחורה כמעט, וגם רב שלמה קלוגר שכותב את היסוד הזה, ועוד הרב מבסס את זה, למעלה מ-10 מקומות בדקתי, ביבי עומר הרב כותב את הפסק הזה, מחלק בין ספק ספקה בדבר סגולי, ספק ספקה בדבר טבעי. אבל מה למדנו מכל זה? שאי אפשר להקל ראש בדברים שיש בהם חשש סכנה. בן אדם אומר לעצמו, לא, לא, בוא נכנס, בוא נכנס. מה נכנס? אתה יודע לאן אתה נכנס? אתה יודע איך אתה נכנס, אתה גם לא יודע, אתה לא יודע אבל איך אתה יוצא. זה יכול להיות בים, זה יכול להיות באיזה נחל. זה באיזה נחל. סיפר לי אחד, הוא נסע לצפון, הם ראו שם, נכנסו שם, ראו איזה נחל בשולי הדרך. היה להם חשק להיכנס, להתרטב קצת. החליפו בגדים, התארגנו, באו להיכנס, הוא אומר, הוא שם את הרגל שלו, זה היה בוץ תובעני. הוא אומר, הוא נשאב פנימה, הוא לא יכול לצאת. עכשיו, תראו לעצמכם שילד קטן נכנס בפנים. עם משפחות, ילדים. אתה לא מכיר, אל תיכנס. אתה לא יודע, אל תיכנס, אל תיקח סיכונים. כמה פעמים צערנו הרב, אנחנו שומעים בתקשורת, שיצאו משלחת, יצאו לטיול בדרום, במדבר יהודה, בנחלי הדרום, והתייבשו. והנה שבוע שעבר שמעתי שנפטר או נפטרה מישהי שם מחוסר מים, מחוסר נוזלים וכל זה. בן אדם לפעמים גם לא לוקח בחשבון כמה זמן אני אאבד את הדרך, לא אאבד את הדרך. זה סכנה. כן, בנחל צפית. כן, כן. סיפור ידוע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
בכל אופן, מכל זה לומדים, לא לעשות דברים מסוכנים, לא לקחת סיכונים. החיים של האדם זה הדבר הכי יקר בעולם, הכי יקר בעולם. ואדם צריך לשמור על החיים שלו, אדם צריך לשמור על הבריאות שלו. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הגמרא אומרת ביומה פיה עמוד ב', כתוב, וחי בהם. יורשת הגמרא, ולא שימות בהם. התורה והמצוות נועדו וחי בהם. מרן כותב בשולחן אור בהלכות שבת, בסימן שכ"ט, אומר, אם היה קיר נטוי, חומה שעומדת ליפול, ועבר שם בן אדם בשבת, ונפל עליו הקיר, ספק האדם הזה הוא גוי, ספק יהודי, ספק חי, ספק מת. ספק מת. מחול לך. זה מזכיר לי מעשה שהיה פעם עם חכם מרדכי שרעבי. הבעיה שאני לא חכם מרדכי שרעבי, בגלל זה לא שמה עליי. זה חכם מרדכי שרעבי, חביבי, הוא רק הסתכל עליה, אמר לה, מחול לך. היא אמרה, שמע ישראל, וברכה החוצה. טוב, אז היה מעשה שפעם הוא מסר שיעור בקבלה, ונכנסה חתולה, עמדה לידו, ככה מסתכלת עליו. מסתכלת עליו ככה. אז הרב לא ראה. הסתכל עליה, אחרי כמה זמן אמרו לו הרב, תסתכל. הסתכל עליה, אמר זה גלגול נשמה של איזה אחד. אמר מחול לך, מחול לך, מחול לך, יצא החוצה. אמר תוציא אותה, כבוד בית הכנסת, בית המדרש, תוציא אותה. אז אם כן, מכל זה מה לומדים? שאדם צריך להיזהר. אומרת הגמרא, אומר השולחן ערוך, הספק גוי, ספק יהודי. ספק חי, ספק מת. גם אם הוא יחיה, שימו לב, יש צד שאולי הוא יחיה רק חיי שעה. מה זה חיי שעה? כמה רגעים, כמה שעות. מהשולחן ערוך, אף על פי כן, מחללים שבת. למה? למה? יש כמה סברות בזה. הביאור הלכה במקום מביא כמה סברות. סברה ראשונה, היהודי הזה יכול לקיים עוד מצוות. הוא יכול לערער בתשובה. סברה שנייה, ובחרת בחיים. ובחרת בחיים. מה זה ובחרת בחיים? למען תחיה אתה וזרעך? יש מצווה לבחור בחיים. לחיות. שאדם חי, הוא מקיים מצווה. הוא בחרת בחיים, הוא אומר, אני חי. אני מקיים מצווה. כל רגע שאני חי, אני ממלא את הייעוד שלי בעולם. אני מרבה כבוד השם בעולם. בחסדים, במעשים טובים. חוץ ממצוות. עצם הנוכחות שלי. אני מקיים את הבריאה של השם שברא אותי. יש בזה נפקמינה בשני הטעמים האלה, כמו שכותב שם הביאור הלכה. זה לא ענייננו כרגע, אבל מכל זה לומדים שאסור לאדם לזלזל ולהקל ראש בדברים שקשורים לחיי האדם. אסור לנסוע במהירות מופרזת. תראו בחווה דעת החדש שיצא של מרן, חלק ז' סימן ר' א', יש לרב שם קונטרס על זהירות בדרכים. אתה קורא שם דברים, אתה אומר, לא יומן, כאילו הרב מדבר להבדיל כמו שר התחבורה. בקי בכל החוקים. לעשות ככה ולא לעשות ככה ולהיזהר מזה ולהיזהר מזה. אתה אומר, מה זה? רבותיי, זה לא צחוק. זה לא דבר פשוט. הרב אוזנר, בשבט הלוי, בשו"ת שבט הלוי כותב, יש אנשים חרדים, יראים, שמזלזלים בחוקי התנועה ועתידים ליתן את הדין. למה? מה הם אומרים? אתה יודע מה הם אומרים? אני פעם יצא לדבר עם אחד כזה. הוא אומר לי, תראה, מי חוקק את החוקים האלה? חילונים, בועלי נידות, חלילי שבת. אמרתי לנו, ואז מה? אז מה? להבדיל, גם אם היו גויים, חוכמה בגויים, תאמין, מה זה קשור עכשיו לדתי או חילוני? הרי הם מחוקקים את החוקים האלה על פי ההסתברות שבדבר. נכון? הם עושים כל מיני ניסיונות, או מה שקרה בעבר. הם חוקרים כל תאונה שקרתה או כל דבר שקרה, ועל פי ההסתברות שיצאה להם, המסקנות, הלקחים שיצאה להם מאותו מקרה, מאותה מעשים במשך עשרות שנים, הם יודעים שבמקרה כזה וכזה יכול לקרות אסון, חס ושלום, יכול לקרות תאונה. אז מה זה קשור עכשיו דתי או חילוני? גם אם חרדי היה רב, היה צריך לפסוק בזה ולחוקק את החוק הזה, איך הוא היה בודק? מה הוא היה עושה? מה, הוא היה פותח את הגמרא ומתוך הגמרא היה פוסק את ההלכה? ברור שלא. ההלכה, הגמרא, התורה, נותנת לנו את החוקים, את הכללים, את הקו ההלכתי הכללי, כמו שאמרנו מקודם, חמירה סכנתא מאיסורא, סכנה סגולית, סכנה טבעית. יש דברים שאפשר להקל בהם, דברים שאפשר להקל בהם. פה מדברים על סכנה טבעית. נסיעה ברכב זה סכנה טבעית, נסיעה באופנוע, קל וחומר. יש רבנים שאוסרים לנסוע באופנוע.
לרכב על אופנוע. אין שום היתר, יש כמה רבנים שאוסרים בשום פנים ואופן. הוא אומר לך, ברכב סכנת נפשות. קל וחומר באופנוע שהוא פחות מוגן, שהאדם חשוף. אבן אחת קטנה, סיבוב אחד לא נכון, מהירות אחת, נגמר הסיפור שלו, השם מרחם. תראו מה שקורה, תראו מה ששומעים בתקשורת, השם מרחם. הרב צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, עליו השלום, הוא בזמנו אמר שמתי שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו ותחזור הסנהדרין, אומר יקימו בית דין גדול, יקימו סנהדרין בירושלים, אומר אין לי ספק, כך הוא אמר, שהסנהדרין יאסרו להוציא רישיון. כך הוא אמר. נכון, זה דבר שקשה להבין אותו. אתה אומר, זה היום כל אחד מוציא רישיון, מה? אבל הוא אמר, הרישיון מביא את האדם לידי סכנה. הנסיעה ברכב זה דבר שהוא מסוכן, זה לא דבר פשוט. לכן יש לנו תפילת הדרך, יש לנו ברכת הגומל, לכן חשוב מאוד לפני שאדם נוסע, לא רק עכשיו בבין הזמנים לטיולים, כל השנה, לפני שאדם יוצא, ייתן צדקה. כמו שכתוב במסכת שבת, קופנות ובא ועמוד ב', בדיוק דף היומי. צדקה תציל ממוות, כמו המעשה שהיה שם עם הבת של רבי עקיבא, שאמרו לו, הקלדאי, חוזים בכוכבים, אמרו לו, ביתך עתידה להתחתן, ביום החתונה תמות. רבי עקיבא התפלל, דאג לה הרבה, והיא בעצמה דאגה, אומרת הגמרא. ומה היה באותו הלילה? הוציאה את הסיכה מראשה, הכניסה אותה בקיר, ופגעה לנחש בעין. בבוקר בא להוציא את הסיכה, הוציא את הנחש איתה ביחד. אמר לה רבי עקיבא, ביתי, ניצלת בנס. מה עשית? אמר לו, נתתי צדקה לעני. נתתי לו לאכול משהו. אמר לה, היינו דכתיב, צדקה תציל ממוות, ולא ממיטה משונה, אלא אפילו מיטה משונה. צדקה תציל ממוות. אז טוב שאדם נוסע, לפני שהוא נוסע, ייתן צדקה. יעשה תפילת הדרך כמו שצריך על פי הלכה, לא לזלזל בדברים האלה. לפעמים בן אדם מזלזל בדברים האלה, למה לזלזל? אדם צריך לשמור על החיים שלו, לשמור על הבריאות שלו. וחי בהם ולא שמות בהם. עוד סברה שהגמרא הזכירה מקודם, חלל שבת אחת בשביל לשמור שבתות הרבה. אז כל הספקות האלה הוא עובר ליד הקיר, הוא בא לידי סכנה, אף על פי כן, אולי הוא גוי, אולי הוא מת. גם אם הוא יחיה, הוא יחיה שעה. חייב להציל אותו, חייב לחלל שבת. תראו עד כדי כך. אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו, אומרים בעלי המוסר. אדם בעיקר, עיקר זה דבר יקר. הדבר הכי יקר בעולם זה החיים שלנו. ולא יבין, בן אדם לא מבין מה ערך החיים, מזלזל בחיים שלו. אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. לכן באמת פסק מרן הראשון לציון שליטה, מורנו ורבנו אב יצחק יוסף, שאדם שהוא חולה קורונה, והוא יוצא בחוץ, שהוא מאומת כמובן, כן? שהוא מאומת בקורונה, והוא יוצא, והוא בא במגע עם אנשים, יש לו דין של רודף. זה דין של רוצח. אתה מסכן חיי אדם. אם זה בן אדם שידבק ממך, ייפגע ממך, והבן אדם הזה יש לו מחלות רקע, מחלות עבר, הוא יכול למות. אמרתי לכם שבוע שעבר, יש לי חבר טוב, פחות מגיל 40, אברך תלמיד חכם עצום, מזכה את הרבים, שהוא הסתבך עם קורונה, אין לו מחלות רקע, אין לו מחלות עבר, כלום. הסתבך עם הקורונה, מצב קשה מאוד, מורדם ומונשם בבית חולים. השם ישלח רפואה שלמה, רב יהושע מאיר בן מלכה, תושח עולה עמו ישראל. אין קורונה! בעיר הבאים אין קורונה! זה סיפורים, מה אין קורונה? מה, אתם לא רואים אנשים מתים? אצלי בבניין יש שכן, קומה שנייה, אבא שלנו נדבק בקורונה, לפני חודשיים וחצי, נפטר. אז לא, עכשיו מתפלפלים איתך, תראה את האנשים. הוא לא מת מהקורונה, הוא מת ממה שהיה לו... מה קשור? זה המכה בפטיש, הקורונה לקחה אותו למקום לא טוב. אז מה, הרי יכולת להציל אותו. יכולת להציל את הבן אדם הזה. התקרבת אליו. אתה אשם בזה, אתה רוצח. לכן הראשון לציון דיבר שבוע שעבר, והוא אמר לפרופסור גמזו, הוא אמר לו, מי שיוצא הוא מסכן חיי אדם, יש לו דין של רוצח, זה דין של רודף. זה לא דבר פשוט. זה חמירה סכנת מאיסור. האם אדם יודע שיש מישהו שהוא חולה בקורונה, באיזשהו מקום, אסור לו לגשת, אסור לו ללכת לאותו מקום. חמירה סכנת מאיסור. יש כאלה מחפשים אטרקציות בחיים. הם אוהבים לטבול בכל בור, או כל באר, או כל נהר שיש. סגולה. טבילה זה דבר גדול. כולם יודעים שטבילה זה דבר גדול. זה לא הלכה, חסידות גדולה. כמו שאמר הבעל שם טוב הקדוש, זה לא מצווה, אבל מה שמקווה עושה, שהוא מצווה לא עושה. נכון, זה דברים עצומים. יש לי ספר בבית, מעיין גנים, חכם אחד ליקט מכל חז"ל, ראשונים, אחרונים, מקובלים, חסידים, אדמו"רים, צדיקים, על מעלת המקווה, זה דבר גדול. אבל תראה איפה אתה הולך לטבול. יש מקווה ליד הבית, לך תטבול. אתה מפחד בגלל הקורונה? אז תלך לים, תכנס מקום סיכון מסוכן, לך מקום מוכרז עם מציל, כנס בפנים, עם הבגד ים, תטבול, אפשר לטבול עם הבגד ים. בגד ים זה לא חציצה, המים נכנסים שם. בפרט שהרבה בגדי ים עשויים מניילון. ניילון, אז זה לא חציצה בכלל.
וגם אתה חושש, אז תפתח קצת, תוריד טיפה, זה כבר לא חציצה, אין בזה שום דבר. גם אם שרשרת מותר לטבול, גם אם צמיד. נכון, זה מה שאני אומר עכשיו. הפתחי תשובה, שערי תשובה בסימן פחת מביא ספר האשכול, שומע שבגבר אין דין חציצה. אני ראיתי אחד מגדולי ישראל פעם בחוף הים, בבין הזמנים, הוא הלך עם החתנים שלו, עם הבנים שלו, אני נכנס למים, פתאום אני רואה אותו, אחד מהגדולים, לא אזכיר את שמו פני כבודו. אז אמרתי, הזדמנות, ננצל את ההזדמנות, שאל אותו את השאלה הזאת, הייתי ילד בגיל 14 בישיבה קטנה. אז אמרתי לו, הרב, אפשר לטבול עם הבגד ים? הוא אומר לי, כן, איך התחילה? לא ידעתי מה זה, אחרי זה שלמדתי הלכות תפילה, הגעתי לשערי תשובה בסימן פחת, אני אומר, פורש. גם מרן, זכר צדיק קדוש לברכה, גם ביבי אומר חלק ב' וגם בתארת הבית חלק ב', כותב מפורש. אין חציצה, זה לא תבילת אישה, תבילת אישה שמה זה דאורייתא. אבל בגבר תטבול, אבל תכנס למקום מסוכן. יש כל מיני נערות, כל מיני נחלים, כל מיני בורות של, שנקבים שם המים מהגשמים, ואנשים מחפשים לטפס ולקפוץ וזה. שם אחרי מיני לידינו היה ליד מודיעין אלית, יש שם שטח טבע, ויש שם כל מיני בורות. נכנס שם ילד אחד, יומיים לא מצאו אותו. נעלם, לא ידעו איפה הוא. סוף הסתבר שהוא הלך לבד על דעת עצמו, ונכנס ששם לטבול, הוא ראה מים, ירד למטה, כנראה עם חבל או משהו בזה, והוא לא יכל לעלות חזרה למעלה. עוד בדיוק מה היה שם, שהחבל נקרע, החבל נפל וזה, והוא צעק, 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 צעק. השם מרחם. מה אתם מחפשים אטרקציות? השם מרחם, למה להיכנס? ויש כאלה שמסכנים לא רק את עצמם, גם את בני המשפחה שלהם. אדם צריך הרבה הרבה זהירות והרבה שיקול דעת. בשביל ההנאה של רגע תאבד את החיים. חס וחלילה, חס ושלום. שאל אותי פעם מישהו, האם מותר לעשות, איך קוראים לזה? קושרים את הרגל וקופצים למטה. בנג'י קוראים לזה? שאל אותי אם מותר לעשות בנג'י. אמרתי לו, זה לא נכתב בשום שוט בעולם, השאלה שלך. לא נראה לי שאף פוסק דיבר בזה. מה אתם אומרים? מה דעתכם? אסור. אבל רוב האנשים לא קורה להם כלום. ענה, אנדרללין. מה, אתה לא יודע מה זה אילן? ריגושים. לא, לא על דעת עצמו. איך אני הולך למקום מסודר, רשום, וזה. דיברתי על זה מקודם. בגלל זה אומרים תפילת הדרך, בגלל זה נותנים צדקה, בגלל זה אומרים ברכת הגומל. גם סיגריה, סיגריה באמת יש פוסקים שאוסרים. בתכלית האיסור, שוט השביט, אבל שמואל אלר אוסר. לא, אבל אם זה ספק סכנה, למה להיכנס לסכנות? סיגריה זה ספק סכנה. נכון? אתה יודע שיש פוסקים שאומרים שמי שמעשן פסול לעדות? למה? כי הוא חובל בגופו, הוא חובל בעצמו. הוא עובר איסור, בידיים. אמנם מרן הרב עובדיה, גם מורנו הראשון לציון, בשו"ת הראשון לציון, לא פוסק ככה. אבל תראה כמה זה חמור, זה לא כזה פשוט. ואז מה יש? הוא נפסל מדי רבנן. אתה צודק, סימן למדל צייף חב ג' בחושן משפט, אבל הוא נפסל מדי רבנן, הוא לא נפסל מהתורה. אל תשת ידך עם חמאס, אם זה לא חמאס, אז זה לא דאורייתא. אבל הוא נפסל מדי רבנן. משה פיינשטיין ככה כותב. ספק סכנה, אני אכנס כל סכנה. כל מיני אטרקציות כאלה, כל מקומות כאלה. בן אדם הולך לדוג. יש כאלה אוהבים לדוג. זה תחביב טוב, זה שקט, רוגע, יישוב הדעת. אוהבים, זה טוב, מדי פעם. איפה אתה הולך לדוג? איפה אתה נכנס לדוג? יש כאלה מטפסים על סלעים, על צוקים. נכנס, מה, איפה אתה הולך? מה אתה, לתפוס תנינים, כרישים, לוויתנים? כולה להביא איזה סרגוס אחד לכבוד שבת, אם בכלל תתפוס אותו. כן, רוב אלה שהולכים לא תופסים כלום. הוא קופץ, מטפס, לאן? אדם צריך יישוב הדעת, להיזהר בזה. הרב, אלה שהולכים עכשיו בפועל ותופסים קייקים, קייקים זה לא סכנה. זה לא סכנה, יש לו אפוד, הוא לא נמצא במקום גבוה, זה בסביבה של אנשים. כן, צריך זהירות, אבל שומרים על כללי הזהירות. עוד פעם, על פי כוח ההסתברות שאמרנו מקודם, אם ישמרו על הכללים, אז הוא יתרחק, תראה, תמיד יכול להיות משהו חריג ונדיר, זה גזרה משמיים, לא עלינו. אבל אדם צריך לעמוד בכללים, כמו שאדם נוסע ברכב, הוא צריך לשמור על חוקי התנועה. עצור זה עצור, אדום זה אדום, ירוק זה ירוק. גם ירוק צריך להיזהר בירוק. מי כמוכם יודע.
גם בירוק צריך להיזהר שאתה נוסע בירוק, אתה לא יכול לדעת מה יהיה, חס וחלילה. וכמה סיפורים היה, כמה סיפורים יש. הכל זה סכנה, אבל בכל הפחות, אדם צריך תפילה, זה הדבר החשוב ביותר, ולשמור על החוקים, לשמור על הכללים, כדי לא לסכן את עצמו, ובטח ובטח ובטח, שלא לסכן אחרים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מה זה ראה? ראה זה ראייה, זה הסתכלות. באה התורה הקדושה ללמד אותנו שכל החיים שלנו תלויים בהסתכלות ובראייה שלנו. ברכה או כללה. הכל יכול להיות בגדר של ברכה. והכל יכול להיות בגדר של כללה חס ושלום. במה זה תלוי? בראה. ראה, אם אתה רואה נכון, מסתכל נכון הדברים, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. זה יכול להתפרש כברכה וזה יכול להתפרש ככללה. אני אתן לכם דוגמה. לפעמים בן אדם עולה לאוטובוס, הוא בא לעלות לאוטובוס, הרבה ממכם לא יודעים מה זה אוטובוס, ברוך השם. הרי יש כאלה נוסעים קבוע באוטובוס, יום יום. עלה לאוטובוס, הוא עומד בכניסה לזה, סגר עליו הנהג את הדלת. נתן לו מכה עם הדלת. התפרץ על הנהג. אתה לא מתבייש, חצוף שכמותך, אתה לא מסתכל, אני אתלונן עליך, אני אפטר אותך, אני אתבע אותך. נהיה מאומה, אחד צועק לו, הלו, שקט פה, תן לנו לנסוע בשקט. מי אתה בכלל? התחילה מאומה, יאללה, התחיל הריב וחצי אוטובוס. היה אחד אחר. בא לעלות לאוטובוס, הנהג סגר עליו את הדלת, נתן לו מכה, בום, הכניס אותו בפנים לתוך האוטו, ישר למקום. ההוא אומר לנהג, הוא הולך, בא לנהג, מה לא רוצה להגיד לך תודה רבה, שסגרת עליי את הדלת. אולי היה לי עבירות, אולי היה איסורים. אתה חיפרת לי עליהם, התביישתי פה, אנשים ראו שמה שקרה לי, חיפרת לי על האבונות, חיפרת לי על הפשעים, הכנת אותי לראש שנה, לכיפור כמו שצריך, צברך אותך, אגיד לך תודה רבה, נהג, מסתכל עליו, אומר בן, זה מג'נון, משוגע לגמרי זה, סגרתי עליו את הדלת, הוא בא לו, אומר לי תודה רבה. מה ההבדל בין שניהם? ראה, הסתכלות, איך אתה לוקח את הדברים, איך אתה מסתכל בחיים שלך על הדברים שעוברים עליך. שני אנשים, עוברים את אותו ניסיון, את אותו דבר. אחד יוצא ברשע אפיקורוס, אחד יוצא צדיק גמור. מה ההבדל ביניהם? איך אתה מסתכל על הדברים? איך אתה לוקח את הדברים? אם אתה לוקח את הדברים שהכל זה מת השם יתברך, וכל מן דוד החמן הייתה בביד, וכל מה שקורה זה לטובתו של האדם, ושום דבר בעולם לא קורה חס וחלילה בטעות או במקרה, כי אנחנו יודעים מאמינים, יודעים שאין אדם נוקף אצבעו מלמטה אליהם, כן, מכריזים עליו מלמעלה, אז אתה מבין שהכל לטובה. מה החשבון פה? היה חשבון שאני לא יודע. למה דווקא אני בקורונה? למה לא ההוא? השם יודע למה. השם יציל אותך משהו אחר. איך הסקנות היו אומרות, אני זוכר סבתא שלי, זכרון וחי, הייתה אומרת, לא עלינו, שאם האדם נכנס לכלא, היה ספם איזה סיפור, מישהו נכנס לכלא. אז כולם, וואי, וזה, והוא נכנס לכלא, וכמה חודשים, ואולי שנים, וזה, וצער גדול, ומה פתאום, ונעשה הכל שהוא לא יוצא לכלא, וכל זה נכנס לכלא. אז היא הייתה אומרת, שאומרים ככה, ככה היא אומרת, היו אומרים במרוקו, שאם חס ושלום נגזר עליו להיכנס, זה לחפר, זה להמיר לו במיטה, במוות חס ושלום. הוא היה צריך ללכת, אז השם אמר לו, חבל עליו. בואו נשאיר אותו בחיים, אבל יש פה מכת רגעים. אז בואו נכניס אותו בפנים. זה תלוי איך אתה מסתכל על הדברים. לפעמים בן אדם מסתבך במשהו, לפעמים בן אדם קרא לו משהו, לפעמים בן אדם יש לו איזה צער ממשהו. הוא יכול להגיד, מה, למה זה קורה לי? מה רוצים ממני? מה עשיתי? מה זה? למה אני כזה רשע? ככה מגיע לי? ראה! אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. אם אדם מסתכל נכון על החיים, במשקפיים של אמונה, במשקפיים של תורה, במשקפיים של הדת שהכל לטובת האדם, זה ברכה. אבל אם אדם מסתכל במשקפיים של אפיקורסות, של מקרה, אם תלכו עם מי בחמת קרי, בקרי, תלכו עם מי בקרי, במקריות, בעריות, כן, לא, זה בטעות, בפוקסים, עניינים, פה, שם, אז חס שלום, זה הכללה הכי גדולה. מה הכללה הכי גדולה? שאדם חי, עובר דברים, חווה דברים, עובר עליו ניסיונות, והוא לא קורא את הרמזים שבורא עולם מרמז לו. הוא לא מקשר בין מה שקורה לו לבין בורא עולם. כמה מקרים קורים לנו, כמה דברים קורים לאדם בחיים, שהוא אומר לעצמו, היה יכול להיות יותר גרוע. היה יכול להיות יותר גרוע. בן אדם נחתכה לו אצבע. הוא אומר, היא יכלה ללכת כל היד.
בן אדם הלכה לו עין, יכלו ללכת שתי עיניים. בן אדם הלכה לו יד, יכלו ללכת לו שתי ידיים. רגל, שתי רגליים. בן אדם רץ, רצה להספיק לאונייה, אומרת הגמרא, נכנס לו מסמר ברגל, תחיל לצעוק להשתולל. שמע שהאונייה טבעה. אתה רואה מה שרואים בשמיים? אנחנו רואים מה שרואים בשמיים? ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, הכל תלוי בהסתכלות, איך אתה מסתכל על החיים, איך אתה מסתכל על הרמזים. ואומר רבי נתן מברסלב, אדם צריך לקרוא את הרמזים שבורא עולם מרמז לו. יש עוד פירוש יפה לפסוק הזה. מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה? אומרים, היה פעם איזה צדיק נסתר. צדיק אמיתי אבל, לא איזה בא בנוכל. לא הלך לו בחברת מוניות, במונית, אז הוא פתח חצר, פתח סליף, לשכה. הביא איזה אחד, אמר לו, אתה תהיה השמש. אמר לו, נתלבש פה על איזה מקלט. עושה קבלת קהל, הרב הגדול, הבבא הגדול. היה חברותה של, של הבבא סאלי, מי יודע, עבור 40 שנה. ספר איזה סיפור, השם ירחם. אומר, ונציל אנשים. נוכלים. אז הוא, צדיק אמיתי היה. היו שני חכמים, אמרו, אנחנו חייבים ללכת לשמוע ממנו משהו. היה בדיוק פרשת השבוע, פרשת ראה. הכנסו אליו. שלום עליכם רבנו. איזה רבנו? מי רבנו? שלום עליכם, ברוכים הבאים, אני לא רבנו. פשוט, לא מחזיק תיבות על ענף, שאדם פשוט מאוד. בכבוד, בכבוד, תשתו, תאכלו. כן, מה מעשיכם? מה רציתם? לא, רבנו, יש לנו קצת שאלות, קצת. היה טוב, תאכלו קודם, תשתו משהו. נתן להם לאכול לשתות. אמר להם כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מה כבודו אומר על הפסוק הזה? ככה הצדיק הזה אומר להם. אז אחד מהם אמר לו, הרב, ראה אנוכי, מי זה אנוכי? השם יתברך. אנוכי השם אלוקיך. ראה אנוכי. יהודי תמיד צריך לראות את מי? את השם יתברך. אם תמיד תראה את השם יתברך, ברכה. אם לא קללה, יפה, חזק וברוך. זה מזכיר לי את החידוש של רבי דוד, עטרת ראשנו, רבי דוד אבו חצר, עטרת ראשנו, אחיו של הבבא סאלי הקדוש, השם יקום דמו. צריך צדיק קדוש לברכה, בספרו פתח האוהל. הוא מביא פרשת בראשית. הוא מביא, סליחה, בספרו רשע וסיפה. מכירים את הספר הזה? יש לו ספר רבי דוד, אח של בבא סאלי, רשע וסיפה. מה זה רשע וסיפה? ראש וסוף. מה הוא עשה? פירוש ממש מדהים. הוא לקח את תחילת הפרשה וסוף הפרשה וחיבר אותם. ברמה כזאת של מילה, נגיד בראשית, איך מתחילה התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? איך הפסוק האחרון בבראשית? ונוח מצא חן בעיני אדוני שם הוויה. אז הוא אמר בראשית הוויה, בראשית. מה זה בראשית? בראשית זה התחלה. תמיד תראה בהתחלה את מי? הוויה, את שם השם. כל מה שאתה רואה בשם, בעולם, שם יתברך. זה חידוש יפה שלו. אז אומר, ראה אנוכי, תמיד תראה את הקדוש ברוך הוא בעולם. כל מה שאתה עושה, תראה את השם, מה השם רוצה ממני. מה רצון השם, לא מה אני רוצה, לא מה אנשים רוצים. מה בורא עולם רוצה. אמר לו, הצדיק הנסתר, חזק וברוך. מה כבודו אומר? אמר לו, רבנו, מי מדבר עם עם ישראל? משה רבנו. משה רבנו הוא היה זה שמעביר את המסר לעם ישראל, מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ראה, אומר משה רבנו לעם ישראל, ראה אנוכי, תסתכלו עליי. אני משה רבנו זכיתי למה? כתב עליי הקדוש ברוך הוא בתורה, ואיש משה, ענב מאוד מכל האדם של פני האדמה, תדעו לכם. ראה אנוכי, אם יהיה לכם ענבה, כמו משה, ברכה. כי כל הברכות להיות בענבה. אבל אם לא, חס ושלום, יש גאווה, יש מה? כללה. צדיק התפעל, אמר, וואה, שני פירושים יפים, שני חכמים, כל הכבוד. ואז שני הצדיקים האלה אמרו לצדיק הנסתר הזה, אמרו לו, רבנו, מה כבודו אומר על הפסוק הזה? ימשיך כבודו? אמר להם, ראה אנוכי! מה זה ראה אנוכי? תסתכל על אנוכי, על עצמך, אל תסתכל על אחרים. אמר, אנשים מסתכלים על אחרים. זה פושע גדול, זה ככה. תסתכל על עצמך, ראה אנוכי, אל תחפש מומים באחרים. תסתכל בעצמך מה אתה צריך לתקן. כמו שאומר רבי נשחי, אדם מגיע לדרשה, והרב נגיד מדבר עכשיו על גאווה. אז יושב לידו איזה אחד,
אומר, אלא זה הדרשה הזאת, מזל שהוא הגיע לדרשה היום. זה שיושב לידו, הוא אומר, זה בדיוק בשבילו. כולו גאווה, כולו זה. וזה שיושב לידו, מה אומר? בדיוק אותו דבר עליו. אומר, איזה מזל שזה הגיע לדרשה. הרב הכין את השיעור בדיוק בשבילו. ראה אנוכי, תסתכל על עצמך, תסתכל על אחרים, ראה אנוכי, נותן לפניכם היום ברכה וכללה. הראייה, ההסתכלות בעולם, היא דבר שבעצם אדם מתחבר אליו. ואדם יכול לקנות הרבה הרבה הנהגות, דפוסי התנהגות, וכל מיני מידות מכוח ההסתכלות שלו, מכוח הראייה שלו. איך הוא, יעקב אבינו עליו שלום אומר, שמעון ולוי, כלי חמאס מכורותיהם. מה זה כלי חמאס? רש"י אומר, גנבתם אומנות שלא שלכם. למה? שמעון ולוי, אתם על חרבך תחיה? של מי זה? של עשיו, מה קשור לכם? אומר רבי יוחא ממיר בספר דעת תורה, אומר, תדע לך, התוכחה הזאת שאמר יעקב לשמעון ולוי, זה כל אחד מאיתנו. אנחנו לפעמים לומדים דברים לא טובים מאנשים אחרים. זה כלי חמאס, מה אתה משתמש בכלים האלה שזה לא כלים שייכים אליך בכלל? למה אתה מעתיק ממישהו? מה התשובה? לא הסתכלת נכון. ראית? לקחת דברים לא נכונים. יש גם אחד שהוא בגדר של ראה ולא לקח מוסר. כמו אצל מרים, כמו אצל המרגלים. ראו ולא לקחו מוסר. אדם צריך לדעת, הראייה היא זאת שמקנה לאדם את הברכה ואת הכללה. והכל תלוי בזה. שלא תחשוב שאם ראית משהו זה נשכח ממך. אומר הסטייפלר הקדוש בקראינה דאיגרתא, מראה שאדם רואה. שם הוא מדבר על מראות אסורות, אבל זה לא משנה. כשאדם רואה איזה דבר מסוים בעולם, הוא אומר, 7 שנים זה חקוק במוחו. שמעתי אחד מהצדיקים שאמר שהסטייפל, הרי אנשים זוכרים יותר מ7 שנים. מה, יש אנשים מבוגרים בני 60, 70, 80. הוא אומר, שמע, אני זוכר שהייתי ילד, ככה ראיתי. וכמה היית בן 10? נו, אז עברו 60, 70 שנה. יכול להיות, כך הוא הסביר אותו צדיק, שהסטייפל מתכווה שזה חקוק. חקוק זה הכוונה בדיוק כמו שזה היה. אחרי 7 שנים זה כבר ככה מתחיל לקבל הרפול. אבל זה גם נזכר, זה גם נראה בזיכרון שלו, זה גם תפוץ שם. העין צילמה את זה. תראה, בן אדם לפעמים רואה משהו, יכול לראות את אבא שלו, איך מדבר לאמא שלו. איך אבא שלו עיקה אותו שהוא היה ילד, סתם לדוגמה. או איך אבא שלו האכיל עני, נתן צדקה, עשה מעשה טוב. אתה רואה את זה, אתה לומד מזה. לטוב ולמוטב, לשני הצדדים. תראו מה זה העין של האדם. תראו כמה הראייה של האדם חשובה. כי בעצם כל מה שאדם רואה, משם הוא ניזון, משם הוא לומד, משם הוא מקבל. וברגע שאדם חי על פי הראייה הזאת, אז כמו שאמרנו, זה יכול להביא אותו או לברכה או לקללה. אז ראה הראייה הזאת, אנוכי נותך לפני מה ברכה או קללה. בעלי המוסר אומרים, ראה זה ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. הנה, לא להאמין. עברה שנה, אוטוטו מתחילים סליחות, בעזרת השם. פחות מבערך 40 וקצת יום, ראש השנה, יום הדין, יום הכיפורים, מי חלה, מי האמין. תחשבו מה עברנו במשך השנה האחרונה. הכל היה בראש השנה, השתקד. מגיפת הקורונה. צעקנו בעשרת אמת תשובה. אבינו מלכנו, מנע מגפה מנחלתך. מישהו התייחס למילים האלה בכלל? אמרנו, ועדה, אבינו מלכנו, מנע מגפה. מתי הייתה מגפה פעם? לפני 20 שנה, הפוליו שהיה, יותר אפילו, 30 שנה. המגפות היום, זה לא יקרה, זה לא שייך במציאות שלנו, בקדמה, בנאורות, ברפואה, במדע, בסטריליזציה שיש היום ובהיגיינה שיש היום. איזה מגפה, מה זה משהו שהיה, מי תיקן את זה? רבי עקיבא. בזמן רבי עקיבא היה מגפות. בזמן הרמה בשולחן ערוך, המרן, השולחן ערוך, היה מגפו, מה קשור אלינו? אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך. הנה, תראו מה זה. תראה איזה מגפה שתוללת בעולם. לא יאומן. 20 מיליון בני אדם נדבקו, למעלה מחצי מיליון, אולי יותר כבר, נפטרו, קרוב ל-700 או 800 אלף כבר, נפטרו בעולם. זה לא יאומן. לפני 17 שנים הייתה מגפה גם שהתחילה בסין. קראו לה סארס, אני חושב. נכון? מתו שם, אני חושב, 200 או 300 אנשים. היה פחד נורא, פחד גדול. אז זה נעצר. פה מדברים כבר על מאות אלפים. מאות אלפים. זה מתקרב עוד מעט, השם ישמור. ל-800 אלף נפטרים בעולם. רק בארצות הברית יש איזה 200 אלף נפטרים.
כמה צדיקים, כמה צדיקות, כמה רבנים, כמה אנשים, גומלי חסדים, בעלי גמחים הלכו. אבינו מלכנו מנה מגפה מנחלתך. היום אנחנו אומרים אבינו מלכנו. אתם יודעים שיש היום רבנים אומרים להגיד אבינו מלכנו. היה המצב. אי אפשר ללכת לבית כנסת, אפשר לשיעורי תורה, אין אירועים. הכל מוגבל, 10 אנשים, 20 איש. 10 אנשים, 10 אנשים. מניין, 2 מניינים. בחוץ, בפנים, תצא, תיכנס. מה זה? הישיבות, קפסולות. לומדים עם ניילונים. איך אפשר ללמוד ככה? חלק בכלל לא הולכים, לא מגיעים, חלק... התורה נפגעה קשה מאוד, שלא תחשבו. השיעורים, התורה. כמה תורה חסרה מישראל בחודשים האחרונים? כמה תורה? רק בגלל הדבר הזה. זה לא דבר פשוט, זה גזרת שמיים. על זה אנחנו צריכים להתפלל. תבקש מהשם יתברך, אפילו שאנחנו נמצאים בבין הזמנים ויוצאים לטיולים ומסתובבים, הכל טוב ויפה. תבקש מהשם רחמי שמיים, שנגיע לאילול בריאים, שלמים, שנוכל בזה שם לומר סליחות כמו שצריך. נוכל להתפלל בבית כנסת, מה? ימים נוראים, מה לא להתפלל בבית כנסת? יגידו 10 איש? יגידו 20 אנשים? עם ישראל רוצה לבוא להתפלל. סליחות עכשיו, סליחות. אני לא יודע מה הולך להיות בסליחות. אני לא יודע אם הם הולכים לשנות את ההנחיות. אצלנו בסליחות כל לילה זה 10 ומאות בחורים. נערים ונערות. פוצץ, בית כנסת מלא מפה לפה. לא יודע מה יהיה. לא יבואו, כן יבואו. אנשים מפחדים מהקורונה. לא רוצים לבוא, לא רוצים להיפגע, לא רוצים להידבק. זה נזק. זה נזק. אני מכיר יהודים שחזרו בתשובה רק מהסליחות. לא סמינרים, לא כלום. באו לסליחות, חזרו בתשובה. כמה יהודים יכולים להתקרב? כמה יהודים יכולים לשמוע דברי תורה? זה צער גדול, זה צער נורא והיום. צריך להתפלל השם יתברך שיבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. ימנע ממנו את המגפה הנוראה הזאת מעלינו מכל עם ישראל. ונזכה בעזרת השם יתברך לשמוע ולהתבשר בשורות טובות. יש שורות ונחמות, שיהיה רפואה שלמה לכל חולי עם ישראל. כן יהי רצון, אמר אמן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צרף רב ומתורת צוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן, יש אמי רבה. תברך לעולם. יאללה מכל ברכתה שירתה תשבעתה ונחמתה אדם אירן בעלמה אמן בת ים? שם ישמור אותה.